שגם מתלמידי חכמים וגם משפטנים, אנשים מזכירים. וגם הנושא שלי, פרופסור אקום ביקש שאני לא אדבר על הנושאים שלי, הם לא במשפט עברי, הם בכלכלה, הם בעסקים, הם מה מלמדת אותנו תורת ישראל על הכלכלה. ומה שאני קורא הכלכלה הישראלית האותנטית, יש מי שקורא עיתונים במדינה הזאת, יודע שיש הרבה דיבורים מה אנחנו לא כמו ה-OECD, ולמה אנחנו לא כמו סקנדינביה, ארצות הברית, ואיפה לא. זהו שאנחנו לא OECD, שזה רובם מוכר במדינות כושלות. ואנחנו לא סקנדינביה, כי אנחנו יהודים וישראלים, וזה בוודאי ובוודאי לארצות הברית, ממני ממנו באתי עכשיו, וגם גדלתי שם, זה לא מי שאנחנו. והשאיפה שלי הוא לדלות מהמקורות קווים לדמותה של מה זה כלכלה ישראלית אותנטית. עכשיו, ההרצאה הזאת אני מעביר עכשיו פעם שנייה ושיניתי אותו. הראיתי אותו לפני פחות מחודש בהרווארד, בחוג לכלכלה בהרווארד. היה מעניין. אחד מהם שלמדתי בחוג לכלכלה בהרווארד הוא שהם לא מבינים שיש בעיה עד שאתה מתאר להם את הבעיה. אז אני רוצה להתחיל בבעיה. אני מקווה שזה יעבור. אני רציתי להגיד כבר הכנסת. בוא נתחיל, לא זה אני נתחיל, אוקיי, זה עובד עכשיו? אוקיי. למי פה יש ביטוח? יפה. מי הגיש תביעה לביטוח האחרונה או בחמש שנים האחרונות? איך היה לכם החוויה? לא משהו, נכון? טפסים, מיליון שאלות, זה לא באמת קרה לכם, הנזק לא כפי שתיארתם, תביאו טיעון. עכשיו, שאלתי לעצמם למה זה, למה הם ממררים לי את החיים בדיוק בזמן שקרה לי אסון, קרה לי נזק. למה דווקא עכשיו ממררים לי את החיים? יש לה סיבה פשוטה. מה? לא שומע. למה לא רוצים לשלם לך? הרי קנית פוליסת ביטוח, למה לא רוצים לשלם לך? אז אני אגלה לך סוד. המודל העסקי של חברת הביטוח מרוויח כל פעם שלא משלם לכם תביעה. זה המודל העסקי. עכשיו, אנחנו אומרים, הוא מאלך, כן? ברור. אבל רגע, קניתם ביטוח בדיוק לנקודה הזאת, אז יש פה בעיה. למה אתם קונים בביטוח אם בדיוק בעת צרה לא רוצים לשלם לכם, עושים לכם את המוות? עכשיו, מה שקורה במוח האנושי, אנחנו כבר יודעים שהם הולכים למרר לנו את החיים. ובתוך תוכנו, אנחנו גם מבינים שיש פה חיכוך, שהם מרוויחים על הצער שלנו. נכון? אני יודע שיש חיכוך. אז אני בטוח שלא אף אחד בחדר הזה, אבל יש אנשים שהם יודעים שהם נכנסים לאותה חיכוך, אומרים, אני אשפר קצת את התביעה שלי, יהיה קצת לסכום יותר גבוה, הפגוש קצת נדפק, אני אוריד אותו, אף אחד בחדר הזה לא עושה את זה, בטוח. זה יהיה בעיה פה. אז אז אף אחד לא בחדר הזה לא עושה את זה, אבל הבן אדם הפשוט הרגיל כן טיפה מרמה את חברת הביטוח. עכשיו זה מעגל קוסמי, כי הוא מרמה והם מפסידים עוד, וזה מעלה לכם האנשים הבאמת אמיתיים כנים את פרמיית הביטוח. דן אריאלי אמר שאם הייתי רוצה לבנות מודל עסקי שיוציא את הרע מהאנושות, זה נראה כמו ביטוח. היום. אבל זה לא רק ביטוח. למי יש פה חשבון בנק? חבל, לא, סתם.
יודעים מה המודל העסקי, ממה מרוויח הבנק? אני אשאל שאלה אחרת. מי הלקוח הכי טוב שבנק? מי מה? לוקח הלוואות. מי שחייב כסף לבנק, אבל מה? הוא לא משלם אותו, אבל בסוף הוא כן ישלם אותו. למה? הבנק לוקח פתרונות מכם, משלם לכם ריבית מנוחה, מנוחה, כן, כולם יודעים עכשיו על הריבית, אבל הבנקים לא מעלים את הריבית. ואז מלווים כסף, לובים כסף מהבנק, ומשלם זה ריבית. עכשיו, הנה מגיע הגימיק האמיתי, מי שלא מצליח לשלם את כל ההחזרים, מקבל ריבית וקנסות. שם הכסף הגדול של הבנק. ריבית וקנסות. הם רוצים אותך כלקוח טוב, איש ישר, אישה ישרה, כי בסוף אתה תשלם, אבל על הדרך תצבור ריבית וקנסות, קצת עמלות, הולך לפגוש לבנקאית, וכן הלאה, שזה גם עולה כסף לפעמים. המודל העסקי המושלם של הבנק זה מישהו שגובה כסף, בסוף ישלם אותו, אבל על הדרך מועד. גם זה, נראה לי על פניו, לא בדיוק, לא כבוד האדם בחירותו, וגם לא כבוד הבריאות, ובוודאי לא דואגים למי שאין לו. זה דווקא הפוך, זה מודל עסקי שבכוונה תחילה בנוי על קונפליקט. זה הבנקים. אבל כולכם משלימים עם זה. לכולכם יש פוליסת ביטוח, לכולכם יש חשבון בנק, ואתם ישנים בטוב עם הדבר הזה, עם הקונפליקט הזה, עם זה שאתם יודעים. יודעים שהמודל העסקי בנוי מזה שלא מכבדים לא את ישותכם, לא את כיסכם, וגם לא את הזולת, כי הוא משלם עוד יותר. במעגל הקסמים הזה. עכשיו, אני לוקח הפסקה מהמודל העסקי הלקוי, להראות לכם שדברים כאלה עולים לנו כסף, כשמודל עסקי לא עובד, זה עולה לנו כסף. בצד שמאל זה ארצות הברית, שם הנתונים יותר טובים. בצד ימין זה גרף שאני ביקשתי שמישהו הכי נהי בארץ, זה מופיע הלילה בגלובס, ביקשתי יום שלישי, זה הלילה בגלובס. אני אנסה להסביר אותו. למעלה, בצד שמאל, זה האינפלציה בארצות הברית במוצרים מסוימים. האדום זה מה שצריכים שעלו, והכחול או יחסית יציבים או ירדו. עכשיו, למעלה יש דברים כמו בריאות, חינוך, במיוחד קודש בארצות הברית שעולות תועפות, בדיקות מעבדה למיניהם, ועוד, ואוכל. הכי למטה זה אוכל ודיור. זה רק 80% מלשנת הבית. בלמטה יש חוליות, ריהוט, הכי למטה אגב זה טלוויזיות, אין ירדו הכי פעם אחר. עכשיו, תחזיקו עוד כמה שקפים, אני רוצה שתחשבו למה הקטגוריות של המוצרים באדום נמצאים למעלה והכחולים נמצאים למטה. יש לנו אולי כמה הסברים, תחזיקו חזק. בינתיים אנחנו עולים למדינת ישראל, יש שני דרכים לחשב אינפלציה. בטבלה הזאת אין אף אחד מהם, יש רק שתי תמונות של אותה מראה. הדרך הכי טובה לחשב אינפלציה, אבל לא עושים את זה, זה כמה משכורות לוקח לקנות כל מוצר ברגע נתון. זה הדרך הכי טובה, משום מה לא בארצות הברית, לא בארץ לא עושים את זה, שיחה אחרת לבעלי הכלכלה ובעיה של פוליטיקאים ופקידים לחשב מספרים כאלה. אבל מה שיש פה, זה השוואת סלי מוצרים, לפי מדד מחיר לצרכן שכולם מכירים מהעיתונות וכן הלאה, ובצד ימין זה השוואה למדינות האחרות בעולם. עכשיו, מדד מחירים לצרכן מראה שבהשוואה לארצות הברית, מצבים למשל בריהוט בית, מציאות לבית הוא מעולה, כן? עליות מחירים בארצות הברית הן 16% מעל מה שעליות אצלנו, והבשה בעננה, אנחנו מצב יותר טוב של 28% לעומת ארצות הברית. בצד ימין, מה שנקרא שווי כוח הקנייה של דולר או שקל, מצבנו פחות טוב. אבל פחות טוב דווקא במוצרים ספציפיים. כלל צריכה פרטית,
משקאות אלכוהוליים וטבק, שזה מעניין, וריהוט וציוד לבית. אז תחזיקו בראש, יש פה כמה קטגוריות שלמות המספרים שלהם יפים, הן פחות יפים, צריך לחשוב למה, מה קרה. אוקיי, כולם מכירים את הגרף הזה, כן? מה זה הגרף? זה מחירי הדיור, כן? זה מחירי הדיור במדינת ישראל, כמה משכורות לוקח בשביל לשלם על דירה במדינת ישראל, קטסטרופה. מה? הכל תלוי איפה זה נכון, אבל אלו הממוצעים. צריך לשאול על מה ולמה, ואני אחזור לזה, הגרף הזה בעלייה מתמדת, האם זה חוקי פיזיקה. עכשיו, יש משנה מאוד מעניינת על קיים. האישה שיש עליה ספק חמישה זיגות, ספק חמישה לידות. איזה קורבן היא מביאה. ואני רוצה להחזיר אתכם לירושלים העתיקה, בו מגיעה אישה זבה לאזור בית המקדש, שחייבת להקריב קורבנות. ומגיעים לשם, יש סוחרים, והסוחרים כמו הבסטות מחל יהודה, נמצאים שם הרבה זמן כבר, והם די שולטים בשוק שם. עכשיו, מגיעה אישה, עם צורך להקריב הרבה ציפורים. יש ביקוש גובר לציפורים, לקורבנות. ואז עמדו קינים ירושלים בנדין הרי זהב. המחירים עלו, כי יש ביקוש, כי על כל זבה היא צריכה להביא קורבנות. מגיע רבן שמעון בן גמליאל. ואומר, המעון הזה לא עלי ללילה, קודם כל הוא לא הולך לישון. הוא לא הולך לישון. כאילו אי אפשר ללכת לישון כשנשים עניות שלא מצליחות לעמוד בחובותיהן, עשוקים, או לא מצליחים לעמוד בתשלומים האלה, עד שיהיו בדינרים. אבל שימו לב למנגנון של רבן שמעון בן גמליאל. נכנס לבית דין ולימד את האישה שיש עליה חמש לידות ודאות, חמש לידות ודאות, מביאה קורבן אחד אוכלת מזבחים, בין השאר עליה חובה. הוא שינה את המנגנון, את המדד, את מה שקובע, את מה שקובע, כמה היא בכלל חייבת, הוא הוריד את הביקוש. הוריד גם את הביקוש. מה עושה עליית ריבית היום? הוא מוריד ביקוש. ובא רבן שמעון בן גמליאל דאז, ומנגנון פשוט, שינה הלכה, אגב, הוא שינה הלכה מדין תורה, שינה מדד, ועמדו קינים בו ביום ברבתיים, הוריד את המחיר בשלושת מבית. המנגנונים עובדים, וכשאתה קובע מנגנון לעומת תקנות, חלק מהתקנות עובדים ככה, כמו התקנות החתולות וכן הלאה, כשאתה משנה מנגנון, אתה משנה מציאות לטווח ארוך, אתה משנה מציאות כלכלית לטווח ארוך, ועל זה אני רוצה לדבר היום. על מה המנגנונים, מה שאני קורא לו, לא קפיטליזם ולא סוציאליזם, לא ארצות הברית, לא OECD, אלא כלכלת אחווה. מהם המנגנונים של כלכלת אחווה, או מנגנונים אפשריים של כלכלת אחווה, שניתן לראות אותם במיוחד בעידן הטכנולוגי הנוכחי. עכשיו, שינוי תקן ושינוי מנגנון מביא שינוי ביקוש שמביא לשינוי כלכלי דרמטי במקרה שלו נגד דין תורה. עכשיו, דבר אחד צריך להבין אותו, אין ארוחות חינם. תמיד יש נפגע, והנפגעים נאחזים בקרנות המזבח. הממסד הקיים, בעלי הבסטות בשוק בית המקדש, ואנשים אחרים שמתפרנסים מהמנגנון הישן, נפגעים מהדבר הזה. אם אני אשנה את מנגנון הביטוח ממנגנון לעומתי שבו מרוויחים מזה שדוחים לך את התביעה למנגנון אחר, מי שנפגע, זה חברת ביטוח, צריך לדעת את זה. אם אני אשנה את מנגנון הבנקאות, מי שייפגע זה הבנקים שנאחזים בקרנות המזבח ובתקן הרגולציה שעמלו עליו מחוקקים רבים
מזה דורות בשביל לקבע את הממסד הזה, והם ייפגעו. אבל מה שאני רוצה לטעון, שהכלכלה שיש לנו עכשיו, והתקנים שיש לנו עכשיו, הם לא יהודיים בעליל. הם לא דואגים לכלל החברה, הם לא דואגים להעצמה, ולא דואגים ליושר. ואת זה צריך לשנות. לדעתי מהיסוד, ודווקא הכלכלה הטכנולוגית, יש ביכולתה לעשות את זה. אנשים מכירים את האנטישמי הזה? האנטישמי ידוע. מי? פור. אין לי פור. אז זה שהמציא את המונוטי, המכונית הראשונה, שהייתה בייצור מסיבי, היה נגיש לכל בן אדם. עכשיו, אני מצטט פה, תרגמתי להגיד בעברית בשביל הנוכחים, מהוול סטריט ג'ורנל, לפני 100 שנה. פורד בא למפעל, רואה שהעובדים שלו, שמייצרו את המכוניות, אמר אותי, לאלמנים, אין יכולתם לרכוש מכונית, כי המשכורת שלהם נמוך מדי. אז בא פורד, נכנס, אומר, אני מכפיל את שכר העובדים. יש פה אצלי בפורד שכר מינימום כפול. הוא אומר, זה יסוד תנכי. זה יסוד תנכי של פרנסה בכבוד, שצריך לפרנס את העובדים בצורה שהם יכולים להשיג לעצמם בדיוק את מה שהם מוכרים החוצה. זה לא בדיוק לא תחסום שעות ולישון, זה משהו אחר. פה, תקראו לזה פרנסה בכבוד, יותר מבהירות תיתן לו שכרו. זה ממש צריך להתפרנס, הוא מייצר את הדבר הזה, אתה אמר אותי, צריך להיות מסוגל לראש את זה. ובעקבות אותו וול סטריט ג'ורנל אומר, אין כלכלה על בסיס תנ"ך, זה לא עובד. אוקיי, הסוף ידוע, פורד נהיה מיליארדר, הוא מכר יותר מכוניות מכל קודמיו, הוא המהפכן הכי גדול עד שהגיע סטיב ג'ובס בתחום הטכנולוגיה, הוא התעשיין הכי חשוב במאה ה-20, כי הוא ייסד יסוד תנ"כי והכפיל את שכר העובדים. והוא גרם להמון לחץ אצל מתחריו, המון. זה הסיפור האישי שלי, כך אני נחשפתי לאירוע הזה. זה הרב יהודה עמיטל, זיכרונו לברכה. מי שכבר שמע את הסיפור הראשון. אבל אני לפני כ-30 שנה מוצא את עצמי בשבת הרצון אחרי מלחמת המפרץ. עובר פורים, נגמר המלחמה, ואני רוצה את עצמי בחדר רב עמיטל עוד כ-14 בחורים, רמיין של שאלה של בחור ישיבה, ואני שואל אותו, הרב, ולא יודע כל כך יחסים איתו, אז האם יש מצווה יותר גדולה של יישוב ארץ ישראל למי שהתיישב בפריפריה, נגד גליל, יהודה שומרון, או שירושלים, תל אביב, מקום מאוכלס, אותה קיום מצוות יישוב בארץ. הוא מסתכל עליי, אומר, אתה הכל שטויות, שטויות שם ממש, ממש שטויות. תעלה לארץ, תקים מפעל, שיעסיק 10,000 איש שיתפרסו פה בכבוד, זה המצווה הכי גדולה. וזה פעם ראשונה בחיים, הלכתי לישיבות, כן? ששמעתי מרב שכלכלה חשוב לכבוד הבריאות, כלכלה חשוב למשפחה. פרנסה בכבוד זה כלל גדול בתורה. כל הסימונים נפלו לי, ואמרתי, אני עלה לארץ, אני אעשה להסיק 10,000 איש, התפרסו פה בכבוד. זה בדיוק מה שאני פורד אומר, כשאנשים התפרסו בכבוד, יש צמיחה כלכלית. מי שזוכר בשנות ה-90 המוקדמות, צמיחה כלכלית לא היה פה כל כך. כשאנשים התפרסו בכבוד, הוא כל החברה עולה. ומאז אני לא רק מחפש להסיק 10,000 איש שהתפרסו פה בכבוד, אלא לשנות את המנגנונים שיגרמו לעסקים להתנהל בהעצמה ולא בניצול. מנגנון הביטוח היום הוא מנגנון ניצולי. מנגנון הבנקאות היום הוא מנגנון ניצולי, הוא לא יהודי ולא ישראלי בעליל. זה לא שלנו. זה לא קם במקום אחר, באיטליה אגב. אופס. עולם העסקים, כשאמרתי את זה בהרווארד, הייתם צריכים לראות את הבסטות יודעות. זה סמינר לכלכלה. 200 חבר'ה צעירים
בקהל, ואני אומר להם, לומדים אתכם, אחוזים חשובים, המשפט הוא חשוב, ציטטתי להם את לא נחרבה ירושלים, אלא שאדם לא תהיה תורה, אני יודע שזה משפט עברי פה, כנס משפט עברי, ובכל זאת, לא רק זה משפטים, חוזים הם על טרנזקציה מסוימת. ובדרך כלל זה לא עסקה מרובת משתתפים, רוב החוזים נערכים בבן אדם לזולתו. לא ככה הוא ברית. רוב הכלכלות מבוססות על חוזה, עולם הביטוח היום מבוסס חוזה לא ברית. הרב סאקס, באצילותו, מאפיין מה זה ברית. קודם כל זה מרובת משתתפים. שתיים, מדובר על כבוד ויושרה. מה שאני אוהב להשתמש פה דיגניטי, הרי מילה טובה לדיגניטי בעברית, אה? אומרים כבוד סגולי, לא, דיגניטי יותר טוב. על דיגניטי, המבוססת על אמונה ואמון. זה לא איזשהו מסחר, זה לא איזשהו טרנזקציה שאפשר לקבל אותו משפטית. זה גם הלך רוח, גם נוהל, גם מנהג, ובעיקר תרבות עסקית. בעיקר תרבות עסקית. כלכלה טובה בנויה על אמון גבוה, רגולציה נמוכה ואכיפה גבוהה מאוד. בארץ יש לנו להפך. אמון גבוה, רגולציה מופחתת ואכיפה מוגברת. על מעט הדברים שאנחנו עושים להם, רגולציה. ככה אתה בונה ברית, ככה בונים אמון. ואני רוצה לטעון שעסקים שנולדים פה בארץ הזאת עכשיו, לא ישנים שם, הם עסקים אחרים. הם מבוססים על ברית אחווה שמעצימה את האחר, מאמינה בו וקוראת לו לעשות יותר טוב. מישהו פה משתמש ברייזאפ במקרה? יודע מה זה רייזאפ? אחד. שתיים, כולם צעירים אגב, בקהל הזה. שימו לב, אוקיי. באו שלושה יזמים אליי לפני כ-4 וחצי שנים. יובל סמבן שנולד בעוני בפתח תקווה, תמר כהן שנולד באושר בלונדון, יפתח בר שהוא מבריק של 8200 כזה שאני לא יודע איך הוא בדיוק נולד, ובאו ואמרו, יש לנו פתרון אחר לעזור לאנשים לזכור את החודש. ואנחנו רוצים לייצר את זה בארץ ראשון. עכשיו, בביזנס שלי, כשאומרים לך, אנחנו ניישם את זה בארץ ראשון, שולחים אותם הביתה. למה ש-9 מיליון אנשים זה לא מעניין? אמרנו, עולם הפיננסים, עולם מספיק גדול, אני סומך עליכם ויצא החוצה. אתה שוב, אתה יודע מה, אם אנחנו לא יודעים לעשות ברית כלכלית במדינה הזאת, אין סיכוי שנעשה לא באנגליה או בהולנד, לא בארצות הברית. באו רייזאפ ואמרו, אנשים משתמשים בפיטביט, יודעים מה זה פיטביט פה? זה כזה שעון שמודד לך צעדים. ואנשים משתגעים מזה, אומרים להם, תצעד היום 10,000 צעדים, ואנחנו רוצים אנשים באמצע הלילה, קמים באמצע הלילה לראות את המדרגות בשביל להשיג את הצעדים. מסתבר כמו כלבים פבלוביים, אנחנו מעמידים מספר לפני בן אדם, הוא משיג אותו. צעדים לא משלם, אני אגיע. דף, מה זה דף יומי אגב? כל יום דף יומי, אני מבין לך אתגר, תמוד במדע, תמוד בקצב. אז אנשים עושים את זה. אותו דבר, באו הגאונים האלה ואמרו, תדפיס חשבון מורכב. אנשים לא יודעים כמה כסף יש להם בבנק. אנחנו נשים מספר אחד, כמה כסף יש לך בכל רגע נתון עד סוף החודש. יש לך משכורת? אנחנו נראה מה ההוצאות שלך, ואנחנו נגיד לך בכל רגע נתון כמה כסף נשאר עד סוף החודש. התמונה הזאת, ואני חוזר למה שאמר פרופסור אחרובר, זה המפגש הראשון. מה באנו ואמרנו? תודה. מה באנו ואמרנו? אנחנו נבדוק את התזה הזאת, אנשים שבאמת לא סוגרות את החודש. נשים חד-הוריות במדינת ישראל. זו הייתה הקבוצה הראשונה שבו ניסינו את המודל ואת המוצר והם בנו את זה ביחד איתנו. נשים חד-הוריות. ועשינו מפגשים כאלה, זה בטירת הכרמל, אחר כך בירושלים,
אחר כך בתל אביב ובלוד ובכל הארץ הגענו. ולמדנו ביחד איתם מה מנגנון ההפעלה של הדבר הזה. עכשיו, תשבו חזק, כי אתם לא תאמינו מה שתראו עכשיו. הסיפור עובד. רייזה לא רק בנו מוצר, אלא בנו קהילה שהיום מונה כ-50 אלף אנשים בתי אב במדינת ישראל. זה מטורף מה שעובד שם. עכשיו, 39% מסך הלקוחות של רייזה, עכשיו, זה אפליקציה. אני רוצה להסביר מה זה אפליקציה. מורידים את האפליקציה, או אפילו לא, זה דף אינטרנט, מזינים את ה-username, שם, וסיסמה של הבנק ושל הכרטיס האשראי, וכל הזה, השאר כמו magic, עובד. ואז נכנס לך לוואטסאפ, כמה כסף אפשר להוציא כל חודש, עוד כל מיני עידודים למיניהם. 39% מהלקוחות, שהם גם חברי קהילה, מתחילים לחסוך. לחסוך. זה אנשים שחלק מהם היו באוברדרפט, חלק מהם על התפר, שמים בחשבון חיסכון תוך 6 חודשים. זה דרמה. זה להפוך אנשים מחייבים לחוסכים ומשקיעים. זה דרמה. עכשיו, מה המודל? על הקורס הזה נשארים לנו 45 שקל לחודש. כולם ירמו גבייך, תתקבו מהם, מה תעשו? אבל לא, בשנה 45 אנחנו צריכים להתפרס, שקל לחודש, ואנחנו לא נגבה מהם כמו שהבנקים גובים מהם מאחורה על זה שאתה לקוח גרוע, אנחנו הופכים אותם ללקוחות גרועים לבנקים וטובים לילדים, כי הם חוסכים במשקיעים. עוד 57% שיפרו את התזרים שלהם משמעותית, ו-44% זה רק 5,000 שקל לחודש. זה מסוים דמיונים, כי למה? בדיוק כמו אותו סיבה שאתם ממשיכים לחברת הביטוח, למרות שאתם יודעים שזה לא בריא לכם, ומבט, למרות שאתם יודעים שזה לא בריא לכם, ואנשים מעשנים, אנשים ממשיכים להוציא כסף עליו שזה לא בריא להם, כן, ככה. וזה ככה עובד המוח האנושי, הוא לא עוצר. זה דרמה. זה באמת דרמה. אני ממשיך. 78% מהלקוחות שיגעו את התזרים החודשי שלהם תוך חצי שנה. זאת אומרת, בכל בין 78% מהבני אדם שתכנסו לשירות בקהילה, התזרים מזומנים שלהם עלה. זה כלכלה ישראלית. בא יובל סמט, לא אדם דתי, נכנס לרייזה ומדבר על סיפור אלקנה. כמו שפרופסור רק אומר, הכותרת חשובה. אני והוא עשינו סרטון על אברהם ולוט, למה צריך לדאוג ליתום הראשון בתורה, לוט, ליתום הראשון בתורה. למה זה יכול להיות עסקית ולא רק, איזשהו פה ניתן צדקה. זה יכול להיות עסקית. הוא מלהק, כמו שהבנה להיק אנשים, הוא מלהק את הלקוחות למצב יותר טוב. עכשיו תשימו לב, יצאו במבצע לפני חודשיים. אמרו הבנקים, לא מתנהגים יפה, לא מתנהגים יפה, הרביעות עולות, אבל החסכונות הם לא נותנים רק על המשכנתאות. יצאנו לקהילה, אמרנו, חברים, אנחנו נעשה מכרז הפוך לבנקים. תגידו לנו כמה פתרונות אתם תשימו בחשבון חיסכון, אנחנו נעשה התמחרות הפוכה מול הבנקים, יתחרו. הצלחנו להעלות את הריבית ב-2%. אבל הדרמה הכי גדולה זה הגיעו 650 מיליון שקל מהלקוחות לשים בתוכניות חיסכון. כי כשאתה משנה מדד כמו שעשה רבן שמעון בן גמליאל ומשנה את היחס, אתה שולט בביקוש. ובכוונות שלך נכונות ואתה רוצה להציל את הלקוח, יש לך כוח לשנות את המודלים העקומים האלה שלא נולדו תורת ישראל. וזו הדרמה האחרונה. זה לפי עשרוני הכנסה. מה שאתם רואים פה, הירוק הכהה בצד הימין, זה אנשים שעשו שיפור. גם בעשירון התחתון שמסתכלים במדינת ישראל, בין 10% ל-20% שיפור תזרים וחצי עבודו לצד החיובי. זה מטורף. וזה סנכרון האינטרסים וזה כלכלת החברה. עכשיו אני רוצה לראות לכם בתחום הביטוח. דניאל שייב, הוא קם פה בירושלים, עולה מלונדון, במקום הזה, דניאל עולה.
אני יכול לעשות לכם את האפליקציה, אבל אני אחסות בשביל זמן. בואו נראה לי ברמור כמו שהבאת לכם, שוק הביטוח לא מסוכן. בואו ברמור, אנחנו נגבה פרמיית ביטוח, אבל אנחנו נגבה רק 25% מסך פוליסת הביטוח ותו לא, וכתבו אמנה בינם לבין כל הלקוחות שאומרת שהם משוחררים מהפוליסות אם הם עולים גובה יותר 25% מהביטוח, מהפרמיה. זה המספר. זה כל ההכנסות שלנו לנצח נצחים. 25% מסך פרמיית הביטוח. עכשיו מה עושים? הרי חברת ביטוח נורמלית מרוויחה מזה שילוחת תביעות, היא מרוויחה מהיתרה. יכול להיות שלא יהיה לנו יתרה. אז אנחנו צריכים גם להוריד את התרמיות של האנשים. אז אמרנו, לסנכרן אינטרסים, כל מה שנשאר, כל מה שנשאר בכיס של למונה, שאנחנו לא משתמשים פה בתביעות, זה ה-75%, הולך לצדקה שבוחר הלקוח. אז לקוחות בחרו אלפי צדקות בארצות הברית ובאירופה, אלפי. והפרמיה שנשאר אחרי שנתיים, כי צריך לחכות לפי הרגולציה, הולכת לצדקה. וככה אם אתה רוצה לרמות אותי, אומר למולד, כל הכבוד, כל הכבוד, דפקת את ארגון הצלה, את ידידים, את יד שרה, את העני שבפתח. זה כלכלה ישראלית. עכשיו אני רוצה להגיד משהו נועז, הדיכוטומיה שבין מלכר לבין חברה עסקית היא נוצרית. Render unto Caesar. Render unto God that which is the God and unto Rome that which is the Rome and unto Caesar that which is the Caesar. דיכוטומיה נוצרית שהחקיקה הישראלית מקבעת אותו במדינת היהודים. צריך לעקור את זה. למשפטנים פה צריך לעקור את זה. זה נוצרי ממש. ופה יש חברה עסקית. אגב, זה לא אחריות חברתית, אחריות תגידית חברתית, זה נונסנס. זה אנשים שעושים עסקים לא ראויים ומשלמים צדקה בצד בשביל לחסות את ערוותם. זה לא אותו דבר. פה במודל העסקי, במנגנון אנחנו מעצימים את כוחות הטובים שבעלי כוחות. וזה עובד, זה חברת הביטוח הצומחת הכי מהר בתבל, by far, לצערי לא יכולים לפעול בארץ כמו דיגיטציה, ועכשיו שיכניסו עוד מדינים לרשות הציבורי, לשירות הציבורי, החדשות הימים האחרונים יהיו עוד פחות דיגיטציה לא עלינו, אבל זה אולי לזמן אחר. ב-2022 למני תרמה כמעט 2 מיליון דולר וכמעט 60 מלכ"רים, זה בארצות הברית בלבד. כמעט אנחנו עושים גיבוב שם, מאלפי שנגבו, וזו התזה. במאה ה-21 משהו השתנה. אנחנו לא בכלכלה תעשייתית ואסור לנו בכלכלה לעומתית. הבסיס הפליטות, הרווחים יגדלו, הרווחים של לימונייד יהיו יותר גדולים מחברת ביטוח נורמלית. כי התרמיות ירדו, כי הצמיחה תהיה מוגברת. וורן באפט פעם אמר שאני לא זוכר, אני רוצה לראות מה שנקרא במילים long term greedy. greedy לטווח ארוך. אני אגיד משהו גס, ברית האחווה והאמון שבתורת ישראל אומר לך להיות greedy לטווח עוד יותר ארוך. לנכדים ולנינים, בפרשת ניצבים, יש הברית האחרונה בתורה פרשת ניצבים, למה כאשר איננו פה עמנו היום? אנחנו חושבים הרבה יותר ארוך לנצח, וככה גם הכלכלה חייבת לחשוב ואין מקום יותר טוב במדינת ישראל ליישם את זה. ומה קורה ב-21? יש הרבה יותר שקיפות היום. רואים הכל, שווים הכל. הציוץ מגיע לכל מקום, המדליפים מגיעים, רואים הכל היום. הכל פתוח יותר. אם השקיפות עוזר לבשורות להגיע מפה לאוזן ולעסקים לגדול גם מפה לאוזן, ולקוחות ירצו נותני שירות, חברות ביטוח, בנקים ועוד, שהם עובדים לפי הערכים שלהם, שהם חושבים שהמודל העסקי מיטיב עמם לטווח ארוך, ובעצם כשאתה משלם פרמיה, אתה מייצר עוד שחקנים בכלכלה, נחזור לרייזר, אמרתי, משלמים 45 שקלים
אפרנט, איך זה משתלב? כן, כי עכשיו יצאתי עוד 50,000 שחקנים בכלכלה, שלפני זה היו בחובות, הם לא שחקנים, הם מצליחים אחרי את הנער כל היום. אני חוזר לגרפים שלי, רוצים לדעת מה באדום? רואים שיש להם רגולציה, שיש להם מכסות, שיש להם אוריינטציה ממשלתית, שהם חייבים להיות מסופקים לוקלית ולא גלובלית, הטלוויזיות באים מסין. החינוך בא מפה. ואני אגיד יותר מזה, יש פה משהו שהוא מאוד אינדיבידואצי, אינדיבידואלי, לא יודע, לעומת אחוותי. האינדיבידואל מצליח להוריד את המחירים בחלק מהמקרים. אבל איפה שהוא באמת צריך כוח שיתופי, הוא לא מצליח בגלל הממסד הקיים, בגלל החוקים הקיימים. הוא לא מצליח. ובאה הטכנולוגיה והיזמים ופותרים את הבעיות האלה, לא הממשלה. וזה גם חלק מכלכלת האחווה. השאלה הגדולה שעומדת לפתחנו, ולמי אנחנו דואגים, מה פרופסור רקובר, דאגה להעיר? אנחנו חייבים בעסקים, בכלכלה, לא לדאוג למי שאין לו, אלא לדאוג שלא יהיה לי שאין לו. לא בגלל נדבנות, אלא בגלל שינוי כללי המשחק, ושינוי המדדים והמנגנונים. ניתן להעצים אנשים, זה עובד. אני הוכחת לכם עכשיו שזה עובד, וזה לא רק פה, בתקף אני אראה. יש לנו שיחה, במיוחד משפטית, על זכויות. אני רוצה לשאול מה האחריות שלי, אני אזרח, אני לא משפטן לא חבר כנסת. מה האחריות שלי כאזרח להעצים את האחר בביזנס שלי, בעסק שלי, בעבודה שלי, לא רק שישמור את החודש, אלא שישגשג. הנושא הזה של זכויות מאחוריות, כשנצאתי בהרווארד, כשאמרתי, I don't care about your rights, I only care about your responsibilities, what are you responsible for? נבהלו. קשה למצוא אנשים שרוצים לקחת אחריות היום. כנסת להתאפל, לא יודעת, אבל זה להתאפל. לא, זהו שלא. הם לא מטפלים, זה נהיה יותר גרוע. אז זה עליהם, האזרחים. ואני חושב שאפשר להניע אנשים מטילת אחריות גם בתמריצים כלכליים. אין בזה פסול, זה עובד. יש מחקר של פרופסור רומן פרייר בהרווארד. אני במקרה שמתי אותו בארץ, לא הכרתי אותו, הכרתי אותו דרך היישום. ופרייר הוכיח שמשלמים לתלמידים שחורים בשיקגו וכדומה, הם מוציאים תעודות יותר טובות, אז באים לקולג'ים ונחשבים לעבודה הנחשבת. לכן האחריות האזרחית, שמראים שערכים גם יוצרים ערך וגם מגדילים את העוגה וחושבים לטווח ארוך, אנחנו נרוויח יותר, כולנו, גם רמה אנוכית, כשכולם מרוויחים ולהופכים איזה אחריות. אני לא אעלה אתכם בגלל קוצר הזמן, אז עובד גם בבריאות וגם במה שאני קורא חסד של האמת, יש חברה שמטפלת במשפחות אחרי שאנחנו עולמה, הורה או אח. יש פה מלא סוגיות, עניים, מה המודל הנכון והמנגנון הנכון של השירות הציבורי, אבל בעיקר שאנחנו צריכים בכלכלת ישראל לחפש עסקים שמשבשים את הממסד, הוא לא בריא, הוא לא ישראלי, הוא לא יהודי, הוא לא תנכי. ואסור לייחד בקרנות המזבח, וזה עליהם. שאיפתי לעשורים הקרובים בעזרת השם, שכלכלת ישראל תהיה אותנטית ואחרת מכל כלכלות העולם, שהיא תעצים את האחר ותדאג לזולת על בסיס אזרחי ויגדיל את העוגה, לשפר גם את הרווחיות שלי. אין בזה פסול. נגדיל עוגה ותולדנו יהיה יותר גרועים. ואני חושב שזה המסר של התורה, באמת ובתמיד. כשהרב מגיע לארץ, התורה מתארת, המילה המנחה בפרשת אברהם זה המילה רכוש, מופיע שבע פעמים. זה חשוב. הוא מרביץ את הפחה, מביא אותו, מעצים את החינוך היתום, וגם הולך וקורא בשם השם. תודה רבה.